בשמחת תורה אנחנו רואים הרבה יהודים יקרים שבאים לבתי הכנסת עם הילדים ועם הנכדים ורוקדים עם ספרי התורה ושמחים עם התורה הקדושה. אך איזה שמחה, סיסו ושמחו בשמחת תורה, כולם צועקים מפיקל מפיקל, יבורך ישראל, תורת השם תמימה משיבת נפש. יפה מאוד, כולנו שמחים בתורה. השאלה היא גדולה, האם התורה שמחה בנו? אנחנו מחבקים אותה, האם התורה מחבקת אותנו? אנחנו צריכים להיות ראויים שלא רק שאנחנו נשמח בתורה, שהתורה תהיה שמחה בנו. בואו נעשה לקראת שמחת תורה, אחרי כיפור, שזה לא מה שהיה בכיפור, ההתעלות הגדולה שהייתה, הזעקה הגדולה שיצאה מליבנו, כל נורא עלילה, המצילנו מכילה בשעת הנעילה, שזה לא יישאר שם בנעילה ובזה זה נגמר. נשאב מהרוחניות הגדולה והעוצמתית שהייתה בכיפור, הבאנו אותה לחג הסוכות, חג של שמחה ותורה ומצוות, ועכשיו בשמחת תורה, כשאנו מחבקים את ספר התורה, נתפלל השם, ריבונו של עולם, אני רוצה שהתורה תשמח בי, אני רוצה לקיים את מצוותיה ולעשות את מה שהתורה מצווה אותנו, שמזכה אותנו, שנהיה ראויים לשמחת התורה.